היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. בחרתי לשתף אתכן בסרטון הזה כדי שתוכלו לראות התמדה ונחישות ורצון ועבודה קשה בקורס בניית ציפורניים. אם בחרת ללכת וללמוד את התחום, זה לא מספיק. יש הרבה בנות שאני יודעת ומכירה שהלכו ללמוד והתייאשו באמצע הקורס, והתייאשו בסוף הקורס, או שלקחו עוד קורס, שילמו על שני קורסים ויצאו כשהם לא יודעות שום דבר. כל כך חשוב, אני מדברת על זה המון כאן בערוץ אצלי בסרטונים, כמה חשוב לעבוד ימים ולילות בשביל להצליח בתחום. זה נראה מאוד קל לקחת מכחול, לשים את החומר או לעשות וילה, זה נראה מאוד מאוד קל, זה גם קל אפילו ללקוחות שיושבות מולנו והן חושבות שהן יכולות לעשות את זה גם לבד, אבל אתן יודעות כמוני כמה עבודה קשה יש בתחום הזה בתחילת הדרך. יש המון ללמוד ויש גם הרבה מאוד להתאמן, ואם אנחנו לא מתאמנות כל הזמן, יום יום, אז בסופו של דבר אנחנו מגיעות לעשות על ידיים, על מודליסטיות, ואנחנו לא יכולות לעבוד. ואיך אנחנו יודעות את זה? שהציפורניים מתרוממות, הציפורניים נשברות, הלאקים מתקלפים לנו, משהו לא בסדר. לכן מאוד מאוד חשוב להתאמן. בסרטון הזה זה בעצם החלק הראשון של יונתן, שאני בעצם מראה לכם את השלבים של הלמידה. תראו כמה שיעורים אנחנו יושבים על חומר. אין ידיים, אין מודליסטיות. אני לא רצה ישר למודליסטיות. רק מתי שאני מרגישה שהתלמידה או התלמיד מוכנים כבר לעשות על הידיים, ואז הם בעצם מקבלים את היד שלי. כדי שאני אוכל להרגיש את האחיזה, בגלל זה אתם גם תמיד רואות אותי עם ציפורניים ארוכות, ציפורניים עם צבע, בלי צבע, כי זה מאוד מאוד חשוב שאני ארגיש את האחיזה, אני ארגיש את השיופים, את הנחת החומר, אחרי זה אני עושה לתלמידה או התלמיד. וגם בקורס הזה בדיוק אותו דבר, לפני שהם מקבלים מודליסטיות, יש הרבה מאוד שלבים לעבור. אבל זה לא מספיק השלבים, ואני אומרת את זה לכל אחת שהולכת ולומדת בבית ספר, לא משנה איפה. זה לא מספיק לבוא לשיעור ולהתאמן וללמוד את החומר החדש, וזהו. ועכשיו אחרי זה לבוא לשיעור חדש, עשיתי קצת בבית, או לא יצא לי כל השבוע או כמה ימים עד השיעור לעשות משהו בבית. ככה לא מתקדמים. מאוד מאוד חשוב להתאמן בבית. אתם תראו מה יונתן עובר. יונתן יושב בשעות הקטנות של הלילה ומתאמן על אצבעון. הוא יושב ועושה לחבר שלו ציפורניים לפני שהוא מגיע למודליסטית. הוא רוצה להיות בטוח שהוא יכול בעצם היום לשבת מול מודליסטית, לא לקוחה, ולעשות את העבודה. וזה בעצם מה שאני רוצה לתת לכם בסרטון הזה, להראות לכם את המוטיבציה ואת הנחישות שלו ואת הרצון שלו, הרצון החזק שלו להצליח בתחום, והוא יצליח, כי ככה מצליחים. לי הסרטון בערוץ, מי שפספסה, אני אשתדל לשים לכם קישור פה למעלה, הוא נקרא איך מתחילים ממשיכים, ואני לא מספרת על ההצלחה, אני מספרת על הקשיים ועל הרצון שלי עם שלושה ילדים קטנים ותאומים שנולדו, איך ישבתי בלילות והתאמנתי, וזה סופר קשה, במיוחד שיש לך תינוקות שנולדו. ולכן זה היה חשוב לי באמת להראות לכם את הסרטון הזה, כמובן שלא יכולתי לעשות אותו בחלק אחד, כי אני רוצה באמת להראות לכם בחלק אחר, איך הוא יושב ועובד מול מודליסטיות, איך הן חוזרות, כדי שתוכלנה לראות את גם את העבודה שלו אחרי כל האימונים שעשינו בסרטון הזה. אז אני אפסיק לחפור, ויאללה, בואו נעבור לסרטון. And it's all you feel. We'll kiss the sky.
קשה לי. למה? אז אני כאילו ממש ממש מתרגז. השולחן נמוך לי ואני גם ככה 1.86 מטר. אז אני צריך לנשוך כאלה. ואז אמרתי, בעצם בפועל אני מחזיק לה את האצבע, אז אני יכול לעשות את זה אצלי. נכון, ברור, יהיה לך הרבה יותר קל על ידיים. זה היה איתה. זה הכדורים לפני ההכנה. זה דף מלא של כדורים. וואו, וואו. בוא תראה לי. אני מסתכלת תמיד, אני בודקת ככה. הנה הבועה הקטנה. סבבה, בסדר. זה הטיפס השני, אתה רואה? ככה גם בבית. הלאה, אתה עובר לשלישי. אתה לא ממשיך פה בשלבים, עובר לשלישי. וככה גם כל השלבים, אתה תזכור אותם בראש. בדיוק, בדיוק. מתחילים מההתחלה. עכשיו, יש משהו שאתה כבר מתחיל לזכור, לדעת. כן. נכון? לחספס את זה. אתה צריך להביא אותה למצב של ציפור הטבעית. ואתה שם באצבעון לראות שבאמת זה בסדר וזה לא ציפורן ארוכה. מצוין. עכשיו, לא, אתה יכול להשאיר אותה. פה אתה באמת משאיר אותה. עכשיו אתה הולך לטפל בציפורן הזאת, בדיוק. אני יודע את ה... נכון, נכון, כפרה. אתה רואה איך אתה מתחיל לזכור? קצת. יופי, ואתה מודד כדי לראות שבאמת זה שני שליש. זה מספיק. מה אנחנו עושים בשלב הבא? משפים תינוק. נכון. אתה תתחיל לזכור את כל השלבים. ככה בבית, יונתן. שלושה, כל שלב שלושה. מה ענתי? מה רצית שאני אעשה? שאני ארים את המנורה? קצת. כאן, ככה, זה מה את לא אומרת. תודה, מאמי. הייתי שמה לך אותה על הראש, אבל אני עדינה איתך. איך אפשר שלא? אה? מה אתה אומר? שאיך אפשר שלא להיות עדינים יותר? האמת שכן. כמה אתה מתוק. כמה אתה מתוק. אז הוא ענתי שמצלמת לי את הסרטון של התותח הזה, המדהים הזה, יונתן, שלומד כאן קורס מלא של בניית ציפורניים, ואנחנו נשתף אתכם בסרטון ביוטיוב איך הציפורניים המדהימות שהוא יעשה. אתן לא מבינות איזה רצינות, איזה עשייה, איזה עבודה הוא עובד ועושה, כל דבר ברצינות. הידיים שלו ידיים כל כך כל כך עדינות. אז אני ממש גאה גם ללמד וגם להראות לכם את התוצאה הסופית. עכשיו אנחנו חותכים או לא? לא, חתכנו כבר, שיאפת פינות. דבק עכשיו והדבקה. להוציא את זה על האצבע שלך ולהדבק. יום שלי, 3:30 בלילה. בנות, אתם יכולות לראות את זה. 3:30 לפנות בוקר. הוא שולח אס-אמס לחבר שלו שהוא יושב ועושה טיפסים. אתן מבינות מה זה רצון להצליח, מה זו עבודה קשה. רק אחד כזה או אחת כזו יכולות להצליח בתחום. מילימטר מהאור מפסיקה, תסתכל, אתה רואה? מהמרכז, מפה, דוחפת, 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 מושכת, מפה, דוחפת, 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 מושכת, אתה רואה? יש מסילה, לא הגעתי, סבבה? להרים את היד, אני טובלת, ועושה ככה עם האצבעות, מה שאמרתי לך.
סבבה. סבבה, בוא נעשה. אני פשוט רוצה להראות את הרצינות שלך ואת העבודה הקשה שלך, ורק ככה אפשר להצליח. תראה לי רגע את הידיים שעשית. תראה לי אותם רגע. תראו בנות, הוא יושב ומתאמן בבית, והוא עובד לפני שהוא מקבל מודליסטית כל יום בשביל להצליח כמה שיותר מהר בתחום. יש עוד אחד לפני, הנה, הנה. אז הוא מראה לי, תראו בנות, שהוא אתמול הוא עשה לבן זוג שלו ציפורניים, הם ישבו בלילה והתאמנו. הוא התאמנו, יותר נכון הוא התאמן, יונתן התאמן, והם פשוט, הוא פשוט ישב ועשה, הם מתו מצחוק כמו שאתן יכולות לראות, אבל תראו איזה עבודה ואיזה מאמץ ואיזה מלחמה בשביל להצליח בתחום. אז הוא מראה לי, אז כמו שאתן יכולות לראות, יש ציפורן אחת קצרה ארוכה, אבל תקשיבו, זאת היד הראשונה שהוא עשה. השיעור שלנו זה יהיה המודליסטית הראשונה. כל הכבוד, פשוט כל הכבוד. אז החלטנו לעשות עוד ככה חצי שיעור כדי לתת ליונתן את הביטחון, כי שיעור הבא הוא כבר עם לקוחה, או יותר נכון מודליסטית.